בשנת 2015 היקף תקציבי הפרסום הבינלאומי היו כ-500 מיליארד דולר, כאשר הפרסום בגוגל בלבד, ברשת הפרסום של גוגל, נע בכ-200 מיליון דולר בכל יום. הענף צומח בהרבה מאוד מדינות בעולם, אנחנו פועלים כרגע בארצות הברית, אנגליה, אוסטרליה, וגם במדינות מתפתחות כמו רוסיה. לאחרונה חתמנו על הסכם הפצה עם מפיץ רוסי גדול, שיפיץ את מוצרי החברה בשוק הרוסי. קהל העסקים הקטנים אליו אנחנו פונים הוא קהל היום ללא פתרון עולם לניהול קמפיינים פרסומיים באינטרנט. בעל עסק שרוצה לפרסם היום באינטרנט מתקשה לעשות זאת. אנחנו באלגומזר למעשה מביאים את הבשורה לאותם בעלי העסקים. באמצעות כלים ייחודיים שאנחנו פיתחנו אצלנו בחברה, אנחנו נותנים להם פתרון לפרסום העסק שלהם בפייסבוק ובגוגל.